הרצל אמר, עצור! עדיין מלוא. למה? חבר'ה פאי לסלסה, אנחנו נתראה, קונגרס 2013, משהו. יש לכם איזה שהם אמונות תפלות כמו קבוצות, כדורסל, כדורגל, לפני שאתם הולכים לעלות לבמה, אתם עושים משהו? חשבנו לעשות צ'ייסר תימנים. אהוד, אתה לא רוצה להגיד משהו? אתה מאלה שבדרך כלל מדברים. תעשו, תימנים, תעשו את הצעד. שלנו בהצלחה פה לחיות. זהו, אנחנו מגיעים. מועדון הבעיה סלסה, פעם ראשונה שאנחנו עושים הופעה, כולנו, בגדלים הפרוטים, עושים הופעה שעבדו עליה כשאנחנו מתוך שיקום.